כן, בשאלה הזו, כמו רצף השאלות שקדמו לה, מדובר במשולש שווה שוקיים, AB שווה ל-AC, ונתון לנו ש-DC ו-BE הם חוצי הזוויות C ו-B בהתאמה. כלומר, זווית C התחלקה ל-C1 ו-C2 ששוות ביניהן, וזווית B התחלקה ל-B1 ול-B2 שוות ביניהן. זה בעצם חוצה זווית. זה חוצה זווית וזה חוצה זווית. צריך להוכיח ש-DC שווה ל-BE. DC שווה ל-BE. בעצם להוכיח את המשפט שחוצה זווית במשולש שווה שוקיים, חוצה זוויות הבסיס, הם שווים ביניהם. וזה משפט שבהמשך, בבגרות או בכל תרגיל אחר, אפשר להשתמש בו כמשפט בלי להוכיח אותו. חוצה זווית הבסיס, חוצה זוויות הבסיס במשולש שווה שוקיים, שווים ביניהם. פה אנחנו נוכיח את זה. אז אני כתבתי את המשולשים ככה בנפרד, כדי שנראה את זה באופן ברור. אבל בואו נתחיל, אני אעשה חפיפת משולשים למשולש הזה, E, B, C, ולמשולש הזה, D, C, B. אוקיי, המשולשים האלה שנכנסים אחד בשני, הם חופפים, ואני אוכיח את זה. בואו נתחיל ככה. תסתכלו, זווית B שייכת למשולש הזה. כן? הנה הוא פה. הוא שווה לזווית, היא שווה לזווית C של המשולש הזה. למה? הם זוויות הבסיס במשולש הגדול, ABC, הם זוויות הבסיס שלו, נכון? אם נמחק את הרגע את כל הקווים האלה, אנחנו יודעים ש-C שווה ל-B, זוויות בסיס משולש ושוקיים שוות זו לזו. אז נסתכל עליהם, זווית B שווה לזווית C. כמו כן, תראו, אני מוציא את המשולש הזה החוצה, שם אותו פה, ואת המשולש הזה החוצה, שם אותו פה. זווית B2 שווה לזווית C2. הנה, זה המשולש הזה, וזה המשולש הזה, כאשר B2 שווה ל-C2. רשמתי את זה פה. הנה, המשולש הזה, אם נרים אותו, נכניס אותו לפה, הוא יתלבש בדיוק. וגם זה, נכניס אותו לפה, מתלבש בדיוק. אז C2 שווה ל-B2. וכמו כן, הקטע BC, הצלע BC, שווה ל-BC. היא צלע משותפת לשני המשולשים, גם למשולש הזה וגם למשולש הזה. אז בסך הכל, קיבלנו שני משולשים חופפים, על סמך המשפט, זווית, צלע, זווית. זווית, צלע, זווית. מחפיפת משולשים למדנו ש-DC שווה ל-EB. למה? אלה קטעים שווים במשולשים חופפים. זה הכל, השאלה הזו באה פשוט קצת לסבך את העיניים כדי לקלוט שהזווית B2 אמנם נמצאת פה, אבל היא שייכת למשולש הזה, EBC, כן? וזווית B שווה לזווית C. אז הרבה מתבלבלים מה פתאום זווית B מופיעה פעמיים. זווית B מופיעה פעם אחת כזווית B עצמה הגדולה במשולש BDC, ואחר כך היא מופיעה במשולש השני, בחפיפה של המשולש השני, EBC מופיעה B2. אוקיי, אז B2 שווה לזווית C2, וזווית B שווה לזווית C, ו-BC שווה ל-BC צלע משותפת, ולכן משולש, המשולשים חופפים, ולכן הצלעות חופפות. כמו שאמרתי, משפט הזה אפשר להשתמש בו כבר בלי להוכיח, חוצה זווית משולש שווה שוקיים שווים ביניהם, גם התיכונים וגם הגובה, דרך אגב. אז שיהיה לנו כל טוב, אתם מוכנים, מוזמנים להגיב מתחת כל תרגיל, לכתוב איזה שאלה לא הבנתם, איזה ספר, איזה עמוד,
ואני אפתור את השאלה הזו בו ביום. אז להתראות וכל טוב.